הייתה פשט הרגיל. אבל עכשיו יש לנו הבנה מחודשת. ויקו מלך חדש, אשר לא ידע את יוסף, לא ידע את יוסף, לא התחבר למידתו של יוסף. להיות ההוויה קיימת ואיתנה, להיות בחינת יוסף שהוא לא משתנה. יוסף לא השתנה בשום מצב, ברווחה, בצרות, בעינויים, בכל, בהאשמות, נשאר אותו יוסף, לא משתנה. מכיר טובה לבורא, הבורא זה הבורא, לא משתנה. אפילו עושה לו טובה, עושה לו רעה כאילו, לא משתנה. היה צריך פרעה גם, היה לו טוב עם יוסף, ואחר כך היה לו רע בגלל יוסף. אל תשתנה, רוצים להוריד אותך, תרד, נגמר, אבל אל תשתנה. פרעה זה פרעה, זה לא יוסף. הוא לא התחבר למידתו של יוסף, להוויה הקיימת והאיתנה. החזיק מעמד חודש וחודשיים, ובשלישי נכנע. עכשיו כל אחד יבדוק את עצמו, האם הוא דומה ליוסף או דומה לפרעו. משתנה או לא משתנה? האם הוא עקבי? האם הוא הוויה קיימת? האם הוא לא זז ולא מש מהדרך שצריך ללכת בה כל הזמן? או שתלוי באילוצים, במקרים, בתירוצים וכו' וכו'. שערי תירוצים לא ננעלו. יום טוב.